תכין מנה. מה זה? זה לא טוב כמו החומר שמיקי מספק לך. אבל זה חומר חומר. אז מה, אתה יודע? אה? אז מה? אני לא השטינקר היחיד, מה יש? אין לי ורידים. אין לך ורידים? מה קרה? אתה מלחיץ אותי. אני מלחיץ אותך? תוציא. מה? תוציא את הזין ותזריק בו.